בשבוע שעבר דיברנו מה היה התיקון של גלות בבל בכלליות. כי למעשה כל גלות וכל עונש אצל הקדוש ברוך הוא זה לא עונש, זה תיקון. אנחנו קוראים לזה עונש כי זה לא נעים לנו. אבל באמת הקדוש ברוך הוא, המהלך של הקדוש ברוך הוא שכל דבר ודבר נעשה לטובתנו, לתיקוננו ולטובתנו. וגלות בבל זה היה 70 שנה בין חורבן בית ראשון לבניין הבית השני, ועם ישראל היה צריך לתקן. שבוע שעבר דיברנו על זה שלמעשה עם ישראל לא הצליח לתקן מה שהוא היה צריך לתקן, כי הם נכשלו. שיש כוח היצר הרע, זה נקרא כוח המדמה, כוח הדמיון, ועם ישראל עבר כמה ניסיונות בזמן גלות בבל כדי לתקן את זה. אבל מכיוון שהם לא עמדו בזה, עם ישראל לא עמד בזה, אז דיברנו על זה שבעצם הטכנולוגיה מגלה סודות עליונים. עכשיו יש משהו בטכנולוגיה שמגלה סדר הנהגה. זה ה-Waze, זה הסודות של ה-Waze. מה זה הסודות של ה-Waze? Waze זה דבר רוחני מאוד גבוה. זה ברגע שאדם טועה בדרך, מיד מודיעים חישוב מסלול מחדש. אז צריך לדעת שלקדוש ברוך הוא יש כבר מסלולים לכל הטעויות שיש בעולם. בסופו של דבר כולם יגיעו ליעד. רק זה שאלה בדרך ארוכה, דרך קצרה וכן הלאה. אז דיברנו על זה שבוע שעבר. נגיע למיקוד של הדבר, שבסך עם ישראל צריך לתקן את כוח הדמיון, כאשר היצר הרע עובד איתנו בשתי בחינות כלליות. כי הרבן אומר, בפרטיות יש הרבה הרבה כוחות דמיוניים שעובדים איתנו. אם זה ממון, אם זה כבוד, אם זה התאווה הידועה, ואין סוף דברים. אז רבנו גילה יסוד מאוד גדול. אם זוכים לדעת את הנקודה הכללית, וזוכים לעבוד על הנקודה הכללית, אפשר לתקן את הכל בתיקון הכללי. זה המושג שנקרא התיקון הכללי. לדעת את השורש של הדברים, אם זוכים לעבוד על השורש, משם מתפשט, רבנו אומר, זה נקרא לבנונית. כוונה חסד ורחמים על כל הבחינות הפרטיות. התיקון הכללי שעם ישראל, תיקון המדמה הכללי, זה בשתי המידות שהתחלנו לדבר עליהם שבוע שעבר, שזה נקרא אהבה ויראה. בלשון המקובלים זה נקרא חסדים וגבורות. בחסידות, שזה יותר בעצם גילוי הבחינות הרוחניות בנפש שלנו, בעבודה שלנו, זה החסדים והגבורות, זה אהבה ויראה. למעשה היצר הרע מטעה אותנו, מפתה אותנו, אין מבחינת מידת האהבה, אין מבחינת מידת היראה. אם אנחנו זוכרים לגעת בעבודה ובתיקון בשתי המידות האלה, מאלה מתפשט תיקון כללי לכל הבחינות הפרטיות. כאשר היסוד של הדברים זה שהאהבה, תודה, התיקון של האהבה, אמרנו, דיברנו על זה, שהשורש של היסוד של תיקון אהבה זה שהאדם בעולם הזה, וכך זה בריאת העולם, אנחנו חסרים. תמיד אנחנו, האדם חסר. תודה רבה. אנחנו חסרים. בעולם הזה אנחנו חסרים. לכן, האדם לעולם בעולם הזה תמיד יחפש בעצם איך למלות את החסרון. זה חסרון נפשי ורוחני. חסר לנו חיות, שמחה, תענוג, הרגשות פנימיות של לחוות דברים. אחד הדברים הכי קשים זה כשאדם בחלל ריק ואין לו שום דבר שימלא אותו. לכן אדם יעשה דברים קיצוניים כדי למלות את החסרונות שלו. אם אין לו איזה דרך נורמלית לעשות את זה. יש מקומות בעולם ששם מרגישים מאוד את החסרון, לכן שם משתגעים גם. זה אני אומר את זה ברצינות, לא בבדיחותה. יש מקומות שמבחינה רוחנית הם כל כך, צמצום הרוחניות שם הוא כל כך גדול, שאדם רק מכוח הצמצום הוא יכול להגיע למעשים מאוד קיצוניים, כי אדם לא יכול לסבול את החלל הריק, את המציאות של החלל הריק. ואז אנחנו מחפשים, וזה נקרא החיפוש שלנו אחרי מידת החסדים. החסדים זה בעצם החיות, השמחה, העושר, התענוג, כמו שהרמח"ל כותב בתחילת המסילת ישרים, לא נברא אדם אלא להתענג.
וכמובן שפה בעצם עובדת, זה שורש לכל העבודה שלנו בעולם הזה. מאיפה אנחנו מחפשים ומשתדלים ומתאמצים לקבל את החיות, את השמחה ואת התענוג. כאשר הקדוש ברוך הוא ברא את ה, זה נקרא את ה, הכוח שכנגד, זה לעומת זה עשה אלוקים, זה, יש מרכבת הקדושה. מרכבת הקדושה זה המערכת הרוחנית שמשפיעה לנו השפעות שבאים מצד הקדושה, וזה כמובן אם אדם, ככל שאדם זוכל להתחבר לזה, זה ממלא אותו, אז משם הוא מקבל בעצם את כל החיות והשמחה. אבל בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה בחירה, יש מושג שנקרא מרכבת התומה. והמרכבת התומה הזה מעשה כל הפיתויים וההצעות של היצרה שאומר לנו, בואו תקבלו חיות ממני. ואנחנו יודעים, פה אנחנו מתמודדים. עם ישראל בזמן גלות בבל היה צריך לתקן את נקודת האהבה, נקודת התענוגים. אבל כמו שדיברנו שבוע שעבר, מיד צריך לדעת כלל גדול, ולכן הקדוש ברוך הוא השחט את היצר הרע, כי הוא התאה אותנו בדבר אחד. הוא עשה איתנו מקח והוא לא גילה לנו, לכן זה מקח טעות. שברגע שאנחנו קונים ממנו או מתחברים איתו חלילה במידת האהבה, מיד זה עסקת חבילה, קיבלנו גם את העניין של העירות הנפולות. אז הוא גם מפחיד אותנו. איך, למה, מאיפה היצר מקבל כוח להפחיד אותנו? כשאנחנו מקבלים ממנו חיות, כשאנחנו מקבלים ממנו משהו, אז הוא גילה לנו שהוא נותן לנו תענוגים, אבל לא גילה לנו שהוא נותן לנו גם עירות נפולות. כל החרדות שיש היום בדור שלנו, זה בגלל ריבוי האהבות הנפולות. בגלל גם בחסדים, מיד אנחנו קונים גם את העניין של, של הגבורות הנפולות. לכן, בבבל היה, עם ישראל היה צריך לתקן את זה, ואמרנו את שיש סימן ורמז לדבר, שזה התיקון של ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, ושורש המילה לבבך זה לבב, זה בהיפוך אותיות זה בבל. וזה מובא גם בגמרא וגם ברבנו הרי קדוש, שבבל זה כנגד תיקון הלב של האדם. לכן זה נקרא בבל, בהיפוך אותיות. בשבוע שבר דיברנו על זה שמרדכי תיקן את בחינת היראה, בחינת הגבורות. זה הווייז הרוחני. מה זה שינוי מסלול? שעם ישראל לא יכול לתקן, הצדיק חייב לקבל על עצמו את כל התיקונים של עם ישראל. וזה מדין הערבות, והבן אדם אומר שבאמת הערב האמיתי זה רק הצדיק, כל מה שאנחנו לא מתקנים, הצדיק חייב לרדת למקום הזה ולתקן את הכל. זה יסוד וכלל. ובהתחלה הקדוש ברוך הוא נותן לנו אפשרות לתקן. ובבבל נכשלו בעירות נפולות, מרדכי ידע כל אשר נעשה בשער המלך, הוא ידע מהם התיקונים האמיתיים. כוונה שהצדיק יודע איפה הכתרוג, איפה נקודת הכתרוג. אנחנו לא יודעים. עכשיו יצאו איגרות, להשמיד, להרוג ולאבד, לא ידעו על מה ולמה היה עם ישראל, לא ידע. מרדכי כן יודע, הוא יודע על מה נקודת התיקון, והוא ידע את זה כבר קודם. לכן הוא נכנס לעבודה מאוד עמוקה ופנימית לבטל את מידת היראה. כי איך מבטלים את היצר הרע? כל החיות שלו והכוח שלו בא מעצם העובדה שאנחנו מתפעלים ממנו. ברגע שאנחנו מתפעלים מהיצר הרע, מזה הוא מקבל כוח. וההתפעלות זה או שאנחנו מתפעלים, יש לו תענוגים לתת לנו, וגם כשאנחנו מפחדים ממנו, זה גם מבחינה של התפעלות ממנו, מזה הוא יונק את הכוח, היצר הרע. לכן הצדיקים יודעים שלפעמים הם חייבים להיכנס לעבודה, ועד רבה, הם חייבים לרדת למקומו, הכוונה להגביר בתוכם את כוח היצר הרע, ושמה לבטל אותו בזה שלא מתפעלים ממנו. הבן איש חי כותב, בן יהוידע על מסכת סוטה בדף למדי, הוא כותב שם שהעבודה, יש צדיקים, הוא אומר במפורש שזה רק יחידים שמותר להם לעשות את העבודה הזאת, הם נכנסים להתגרות ביצר הרע, והם נותנים לו להתגבר, וברגע האחרון הם אומרים לו, אנחנו לא מתפעלים ממך ואתה שום דבר. הבן שלך אומר שם לשון מאוד מיוחדת, הוא אומר, הוא נותן לו, הוא מדבר עם אחד התענוגים, הוא נותן, הצדיק, הוא נותן לו היצר הרע להגביר עליו את התענוגים, ואומר, ורגע אחד לפני העבירה, הוא שולף חרב ומוריד לסמך מהם את הראש. בזה שאומר לו, עד כאן, אני נתתי לך. בזה הוא מבטל בעצם את כוחו. הבחינה היא, יש צדיקים שהם נמנעים מלהיכנס למלחמה עם היצרה, וזה בוודאי שזה ההוראה וההלכה לכלל ישראל. רק צדיקים מיוחדים יכולים להיכנס למקומו, להתגרות בו, ועד רבה, אם זה מצד אהבה, אם זה מצד העירה, ומרדכי נכנס למלחמה מצד העירה. הוא אומר, הגמרא גם אומרת, מסכת מגילה, למה אתה מתגרה בו?
באמן. הוא התגרה באמן. מרדכי לא יחב ולא ישתחווה, הוא מתגרה בו. למה? כי מרדכי כבר ידע את הסוד שאי אפשר לבטל כבר את הכוח של אמן, רק על ידי להיכנס בעומק הדבר, שהוא יפחיד, אדרבה. עכשיו הכל הכוחות אצלך. השבק עובדים איתך, המוסד עובדים איתך, הצהל, המשטרה, בתי המשפט, כולם עובדים איתך, ואני לא מתפעל לך אפילו כחוט השערה. בזה הם מבטלים בפנימיות את הכוח של אמן. לכן אנחנו גם רואים הדרגתיות. איך מרדכי נכנס בעומק העבודה, שבסוף כתוב מרדכי לא קום ולא זע. מה זה לא זע? כמו שדיברנו על זה, אין לו שום התפעלות מאמן בשיא גדולתו. ובאמת אנחנו רואים לפי מהלך המגילה דבר פלא, פחות מ-24 שעות אחרי שכתוב מרדכי לא קם ולא זע, ואמן בשיא גדולתו, בגלל שמרדכי בבחינה של חוסר התפעלות לגמרי, מה זה גורם באמת ברוחניות? אין לו חיות יותר, אין לו זכות לחיות לאמן. הזכות שלו לחיות זה שאנחנו עדיין מתפעלים ממנו. הקדוש ברוך הוא צריך רק יהודי אחד, שלא יתפעלו ממנו לגמרי, מבטל אותו לגמרי. זה היה הבחינה של מרדכי לא קם ולא זז, זה היה אחר הצהריים בתת וב בניסן, יום טוב ראשון של פסח. למעשה, למחרת כבר היה המשתה השני של אסתר עם אחשוורוש והמן, עד הצהריים, למרות שלא כתוב השעות, במגילה לא כתוב השעות, אבל בפשטות זה כתוב והיבהלו את המן, הכל זה היה במהירות, וכבר תלו את המן. לא עברו 24 שעות, ברגע שמרדכי קיים לא קם ולא זע, שזה חוסר, זה שלמות החוסר התפעלות, תלו כבר את המן. למה? יש יהודי אחד שלא מתפעל ממך, אז אין לך זכות כבר לחיות. זה ביטל אותו לגמרי. זה מה שלמעשה דיברנו בשבוע שעבר, ואמרנו, החלק השני של העבודה, זה היה לתקן את בחינת האהבה. בחינת האהבה זה העבודה של אסתר. לכן מה שנוהגים לשיר את השיר, זכה לי לקדושת מרדכי ואסתר, זה קבע לי תיקון האהבה והיראה. כי אסתר תקנה את מידת האהבה, ומרדכי תיקן את בחינת האהבה. זה צריך עכשיו קצת... מה? האיראה. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. צריך קצת להתבונן מה היה המהלך של העבודה של אסתר. באמת עומק העבודה זה דווקא היה של אסתר. אפילו יותר משל מרדכי. רק כל כוחה של אסתר זה בא ממרדכי. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, למעשה זה דיוק בגמרא. שהגמרא אומרת אסתר מן התורה מניין, איפה נרמזת אסתר? ביום ההוא אסתר אסתר פניי, זה פסוק שנאמר על הדור האחרון. שההסתרה שבתוך ההסתרה זה העקבית הדמשיכה. לכן אומר רבי נתן שסיפורה של אסתר זה הסיפור של הדור האחרון. עכשיו נתבונן קצת במהלך של מה העבודה של אסתר. אסתר נלקחה לארמון אחשוורוש, זה היה בג' אלפים וארבע מאות. זה בדיוק לפני 2381, נכון. בדיוק לפני 2381, כבר שדיברנו על זה שבוע שעבר, שמונה שנים אחרי זה, התחילו לבנות את בית המקדש השני. בג' אלפים 405, נתלה המן. זאת אומרת, הסיפור של גזירת המן, הוא גזר את הגזירה ביוד ג' בניסן, ובתת ז' בניסן כבר תלו את המן. זה נפקא מינה לעניין ההילולה. מי שעושה הילולה להבא, זה בתת ז', כי אנשים מתבלבלים. אומרים שהשנה יהיה אוזן המן כשר לפסח. אולי בקמח תירס, או קמח מצה, נראה איך יעשו את זה. אבל, אז למעשה, עד המהלך של המן, של גזירת המן, אסתר כבר הייתה חמש שנים בארמון של אחשוורוש. חז"ל שואלים, וכל הראשונים, בכל הפרדס של התורה שואלים את השאלה, מי התיר לאסתר להיות עם... הרי גילוי עריות, זה אחד מהדברים שאדם חייב למסור את הנפש. אז יש ידוע שתי תירוצים כלליים, עיקריים. אחד, זה אסתר קרקע העולם, אישה לא מחויבת למסור את הנפש, מכיוון שהיא לא פועלת שום פעולה. והתירוץ השני שהתוספות מביאים, אבל זה בעצם המקור, זה הזוהר הקדוש, אסתר שלחה שדה לאחשוורוש. זאת אומרת, מצד השאלה, מה, וזה כמובן גם התירוץ האמיתי, כמו שתכף נראה, נחדד קצת את הנושא הזה, התירוץ האמיתי, היא שלחה לו שדה. שרה לו שדה, ממילא, אסתר מעולם לא הייתה עם אחשוורוש. כי הקושייה הגדולה, מה לצדק את זו בחדר משכבו של הראל. רש"י מביא את זה בפירוש של המגילה, וזה מדרש חז"ל.
אז התשובה לזה, התשובה הכללית, היא שלחה לו שדה. אבל כתוב, אסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. הוא מדריך אותה. כשהאסתר הולכת לארמון אחשורוש, מרדכי יודע שזה לא מהלך פשוט, אלא זה מהלך רוחני מאוד מאוד גבוה, וזה כל זה קשור לישועת עם ישראל. רש"י מביא את זה בפירוש של המגילה. לא נלקחה צדק את זו לחדר משכבו של הראל, אלא להביא תשועה לעם ישראל. ומרדכי ידע את זה. לכן מרדכי מלמד אותה את היסודות של העבודה, הוא גם עיר בה את הכוח הזה. מה הוא אומר לה? מה מרדכי מלמד אותה? הוא אומר לה, אסתר, את עכשיו נלקחת לאחשוורוש. הוא יתקיים בך, ויואב המלך את אסתר המלכה מכל הנשים. הוא הולך לאהוב אותך אהבה אינסופית. היה אור רוחני, אור אלוקי, על אסתר, אחשוורוש אהב אותה. הוא ייתן לך את כל הדברים הכי הכי טובים בעולם, התכשיטים הכי יפים, הוא יעשה לך גינות כאלה, יש שם נחלים עם נחלים, עם מעיינות, ברבורים, אווזים, מרפסת הכי יפה, הבגדים הכי יפים, הכבוד הכי גדול בעולם. מה העבודה שלך בכל זה? אסור לך לקבל הנאה אפילו לא כחוט השערה ממנו. לא הנאה של עבירה, הנאה של להתפעל, הרי הוא יביא לך תכשיט עם הילומים הכי נדירים בעולם, משובצים בזהב לבן הכי יפה בעולם, עין לא ראתה, זולתך. ומרדכי אומר לה, ברגע שאת נהנית מזה, לכאורה, מה הבעיה? מכיוון שזה בא מצד התאומה, אסור ליהנות מזה. זה עבודה מאוד מאוד קשה. אישה, יכול להיות, הקדוש ברוך הוא ברא אישה עם טבע. היא מתפעלת מכאלה דברים, היא נהנית מכאלה דברים. היא אומרת, למה? אדרבה, אני אצא לגינה, שהוא יעשה, גינה עם השיחי פסמים הכי הכי מיוחדים בעולם, יש שם איזה ברבורים שישוטו במעיין מתחת למרפסת של הבית שלי. אדרבה, אני אצא החוצה, אני אעשה התבודדות, אני אגיד לה שם הרבו מעשיך. מה מרדכי אומר לה? אסור לך ליהנות מזה. אומר, כתוב בזוהר הקדוש פרשת שמות, דבר נורא. הזוהר אומר שמה, אם ישראל לא אוכלים לחם במצרים, בזמן גלות מצרים, המצרים לא יכולים להשתעבד בעם ישראל. למה? זה יסוד מאוד עמוק. ברגע שאדם מקבל איזושהי הנאה שבאה מצד היצר הרע, לא דווקא בעבירה, אפילו לא בעבירה. אם זה בא מצד, היצר הרע, צריך לדעת. להבין, זה החוקים הפנימיים, הרוחניים של הבריאה. האדם משתעבד לאותו יצר הרע. היצר הרע מקבל כוח לשעבד את האדם. זה, ברוחניות, זה אסור לקבל הנאה. אבל פה מתעוררת כמובן השאלה הגדולה. יש טבע לאדם. אדם רואה דבר יפה. איך הוא לא ייהנה מזה? מצד אחשוורוש. הוא קנה לה את התכשיט הזה. והוא כולו שופע אהבה ושמחה שהוא זכה להעניק לאסתר את התכשיט הזה. איך בטבע, הרי אחרי הכל, בסדר, יש לנו עבודה בעולם הזה, אבל איך אפשר לבטל כל הנאה? איך אפשר לבטל כל הנאה? וזה אסתר שואלת את מרדכי. זה אנחנו, אסתר, זה הנשמות בהסתרה שבתוך הסתרה, שואלים את הצדיק. אם זה היסודות, זה הכללים, זה החוקים, איך אפשר לא ליהנות? הרי אנחנו נהנים מצד הטבע שמוטבע בנו, לא מצד חיפוש של היצר הרע. יתר על כן, מדרש רבה, מעלות איזה מדרש רבה ויקרא, כתוב שם, אפילו חסיד שבחסידים מכוון לענתו. כתוב שם, זה הולך על ישי, אבי דוד שמת בעטיו של נחש. זאת אומרת, יש דבר שאדם לא יכול, לא ליהנות. זה לא מצד זה, זה המציאות שלנו. אז אומר בינת המלכותי הלכות, יסוד נפלא מאוד. הוא אומר, נכון, אדם לא יכול שלא ליהנות. זה מצד מה שמוטבע בתוכנו. אבל איך שאתה נהנה, תעשה מיד מחאה. אני לא רוצה הנאה שבאה מצד הקליפה. אני רוצה את התענוגים שלך. זאת אומרת, הביטול של התוואים שבאמת הם קיימים בנו, זה לא שאנחנו יכולים לבטל את ההנאה, אנחנו יכולים לעשות מחאה מיד שיש את ההנאה. וזה מבטל את כל הבעיה, את כל הכוח של הקליפה בדבר הזה. לכן, מרדכי מלמד את אסתר כל השנים. מה שקשור לחדר משכבו של הראל, אומר לה, אל תדאגי, אני אלמד אותך כוונות, ייחודים, תשלחי שדה והכל זה, את לא תהיה בחדר משכבו של הראל. אבל מה ששייך לשאר ההנאות,
אז מרדכי אומר לאסתר, כל פעם שאת מקבלת הנאה, תשימי לב לזה, תתבונני, שנהנית, תגידי לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה הנאה שבאה מצד היצר הרע. גם אם זה לא עבירה, גם מבחינה הזאת. בבחינה הזאת, ואסתר עשתה את העבודה, אסתר הייתה בדבקות גדולה מאוד בקדוש ברוך הוא, בתוך ארמונו של אחשוורוש, בתוך הבחינה שנקראת בכללות חדר משכבו של הארל, והיא עשתה תיקון מאוד גדול בזה שהיא לא קיבלה שום דבר מבחינת היצר הרע. זה שלב א', זה התיקון הראשון בארמון של אחשוורוש, מצד היצר הרע. אנחנו לומדים מפה יסוד מאוד גדול שאנחנו לא יכולים לא ליהנות. אם אנחנו גם נסתכל ונתבונן, כל העולם עכשיו זה מלא ריגושים וחוויות שזה מתעצם, יכול להיות שמשיח יגלה לנו שמעולם עוד לא היה כזה דבר, מבריאת העולם. כל העניין של המדיה וכן הלאה. אני אומר, במאמר מוסגר, זה רק שנבין באיזה מציאות אנחנו חיים. לפני הרבה שנים, היה לי איזה עבודה לעשות, את עבודותיי אני מזכיר היום, שהייתי, בתיקון שלי הייתי צריך לעסוק קצת בנושאים מדעיים, והיה לי עבודה מאוד כללית ומקיפה, זה נקרא ההתפתחות המדעית כמה משפיעה על החיים של של האנושות. שיש התפתחויות טכנולוגיות, כל החברה האנושית משתנית, בתרבות, באומנות, בצורת החיים, בצורת החשיבה, וזה מובן. נחשוב, עולם בלי חשמל, עולם עם חשמל. זה שני עולמות אחרים לגמרי. ויש איזה קצב וסדר בהתפתחות המדעית והטכנולוגית בעולם. זה ספר, זה היה עבודה, הייתי כפוי לעשות עבודה, זה, אנסו אותי לעשות עבודה מאוד מקיפה בזה, אני סתם, אני מודה בבדיחות, לא אנסו אותי, רציתי לעשות את העבודה הזאת. אני אעשה תשובה, אבל זה בסדר, אני אעשה מחאה על זה שעשיתי את זה. אבל זה ספר עם דבר מעניין, ואני אומר דבר לא בלשון הפרזה. ההתקדמות של ה-20 שנה האחרונות, בתחום המדע והטכנולוגיה, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, זה 800 שנה. אנחנו אפילו לא יודעים באיזה עולם אנחנו חיים. זה הרכבת טסה במהירות כל כך גבוהה, זה מה שאנחנו, האנושות יודעת, ניקח 3,000 שנה אחרונית, לא היה מעולם כזה תהליך. אני אומר, יש תקופות קדמוניות יותר שאנחנו לא יודעים בדיוק מה היה שם מצד הטכנולוגיה והמדע, אבל ב-2,000-3,000 שנה האחרונות לא היה כזה מהלך. אנחנו חיים בעצם בתוך רכבת שמאיצה את עצמה בצורה מטורפת, וזה זה השפעות נפשיות רוחניות מאוד גדולות על האדם. לכאורה צריך אולי להקשות קושייה למדענים, אבל באמת זה לא נכון. באמת השאלה היא כלפי הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה מאיתנו? אבל זה מה שהוא רוצה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ובאחד ההשלכות של הדבר הזה, זה הכניס את העולם למהלך של בירור עם המדמה, עם הדמיונות, בצורה מאוד מאוד חריפה. אנחנו לא יודעים להשוות למה שהיה, נגיד ככה, רגע אחד לפני כל הטכנולוגיה הזאת. זה עולם אחר לגמרי. כל המציאות הייתה אחרת לגמרי. זה עכשיו מחריף מאוד את כל המלחמה, כל המלחמה שלנו, הנפשית, הרוחנית בתוכנו, זה, אנחנו נמצאים במלחמה עצומה. זה אחד הסימנים שזה לפני הגאולה, שהקדוש ברוך הוא מאיץ את כל המהלך. על כל פנים, אחד הדברים זה שכל המדיה, כל זה אין סוף פיתויים וגירויים, בוא תקבל מני חיות. היום כבר אתה אפילו אדם לא צריך לצאת מהבית. פעם היה צריך לצאת מהבית, היום מה עשתה הטכנולוגיה? היא הכניסה את כל החוץ לתוך הבית, הוא לא צריך. היום כבר יש שיטות שאדם גם יכול לראות בדמיונות, זה קיים, זה טכנולוגיה קיימת, בארץ זה עוד לא התפשט, זה נקרא הילוגרמה, אדם יכול לראות את עצמו במציאות אחרת. הוא מרכיב משקפיים, יש לו מסך, הוא נמצא במקום אחר, הוא חווה לגמרי שהוא נמצא במקום אחר. מה שזה בפלייסטיישן? מה? בפלייסטיישן, אתה שם משקפיים, VR, משחק כאילו את ה... כן, אני שמעתי שזה, אבל אני רוצה להגיד לכם, כשהייתי בחוץ לארץ, בניו יורק, הראו לי איזה טכנולוגיה כבר קיימת, זה אי אפשר לתאר. זה כבר נשמע מדע דמיוני, בדיוני לגמרי. אפשר לארגן מסיבה, טוב, בוא ניגע כאן, מפגש חברים. בוא נדבר בין השני, נקייה קצת יותר. הבעיה שאיבור, נדבר על זה חשוב. אז
אפשר לארגן מפגש חברתי על האנשים שנמצאים בכל כדור הארץ, והם חווים חוויה מוחלטת שהם נמצאים ביחד, בחדר אחד, מדברים אחד עם השני, יכולים לתת שלום אחד לשני, ולא, זה דמיוני, כי הם לא נמצאים שם. אבל כל אחד רואה את עצמו ותמונות של כולם שם, במקום הזה. זה, הראו לי את זה הלכה למעשה, את הטכנולוגיה הזאת. זה דברים נוראים, זה, מה שיש. זה, מה זה? זה הכל בעצם בירור המדמה. זה התעצמות כוחות הדמיון, זה התעצמות כוחות הדמיון שבעצם הדור שלנו עובר. מה הקדוש ברוך הוא רוצה בעצם מאיתנו בנקודה הזאת? אני לא רוצה שום דבר, אני לא רוצה שום חיות מהעולם הזה. לא רוצה, זה לא שאנחנו חייבים. אדם חייב לאכול, הוא נהנה. מה לעשות? אם אשתו הכינה לו חביתה טובה, הוא לא ייהנה מזה. גם לא כתוב בשום מקום שלא לא ליהנות. רק מה? תגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה את החיות שלך, אני רוצה את ההנאה שלך. וצריך צדיקים, זה בחינת צדיק האמת, שיעיר בנו ויזכיר לנו בכלל שפיות בעולם הזה. זה לכן כמעט כולם עכשיו בתרופות הרגעה, למיניהם, לא משנה איזה מהשיגון. אם לא, אז בסנים. לא, התכוונתי שהסנים זה חלק מהתרופות הרגעה. לא הוצאתי את זה ב... גם שורש גדול לכל הדמיונות. אני גם נכנס לתרופות. מה? לא, אני נכנסתי את זה לאותה, זה עינוח. אז הדבר הראשון, היסוד הראשון, כשאנחנו רואים אסתר, זה מה שמרדכי מלמד אותה, הוא מזכיר לה, ומרדכי מתעלה חצר בית אנשים, לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה. כתוב בספרים הקדושים, מה זה אור מה? זה אור האמונה והדעת והחיות האלוקית. זאת אומרת, הצדיק כל הזמן מאיר בנו, בעולם כל כך מדומיין, הוא מזכיר לנו, יש בורא לעולם. באמת, ראיתי שכתוב בספרים הקדושים, כתוב, ששום נברא, לא יכול לעבור את הניסיונות שנשמה יהודית יכולה לעבור. זאת אומרת, לרדת לעולם הזה, למציאות כל כך מדומיינת, ושנזכור שיש בורא לעולם ונתחבר איתו, זה חידוש של נשמות ישראל. אין שום נברא, לא מלאכים, לא שרפים, שיכולים לעבור את העומק, את עומק הבירור הזה. אז זה הבחינה למעשה של החמש השנים הראשונות של העבודה של אסתר. אבל בזמן הגזרה אנחנו רואים מהלך אחר. מהלך אחר. הרי נזכור איך זה היה. ביוד ג' בניסן, אמן שלח את האגרות בחתומים בטבעת המלך. כתוב, ומרדכי שלח את התח, ישלח מרדכי את התח לאסתר. מתי זה היה? המדרש, מדרש אסתר רבה, רבה אומר, זה היה ביוד ד' בניסן בבוקר. מה עשתה אסתר באותו רגע שהוא שלח אליה? מה היא עסקה בזה? שרפה את החמץ. זה כתוב, המדרש אומר, בדיוק עסקה בשרפת חמץ. ואז שהיא שמעה, היא אמרה, מרדכי אמר לה, תלכי למלך, תנסי זה. היא אמרה לו, איך אבוא למלך אשר לא כדת, ואנוכי לא נקראתי למלך זה 30 יום. מה הוא אמר לה? הוא אמר לה, אם לא תלכי למלך, מי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות, ואם לא תלכי, את ובית אביך ותאבדו, וברווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. כשאסתר שמעה את זה, היא אמרה למרדכי, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. הגמרא במסכת מגילה אומרת, מה זה כאשר עבדתי, עבדתי? יש שני פירושים. רש"י כותב, כמו שנאבדתי מבית אבא, בזה שנלקחתי לאחשוורוש, עכשיו אני אעבד גם ממך. למה אסתר חושבת שהיא תעבד ממרדכי? כי מרדכי אמר לה, לאסתר, עכשיו את לא שלחת שדה. עכשיו את הולכת בעצמך לאחשוורוש. ואם ירצה אותך, את תהיה איתו. זה עומק הכאב של אסתר בדבר הזה. ויש עוד פירוש, כאשר עבדתי, עבדתי, כמו שאיבדתי את העולם הזה, בזה את עם ישראל, בעולם הזה, ככה אני נאבדת עכשיו מהעולם הבא. למה? אתה שולח אותי לגוי, להיות עם גוי. אז אני כבר, גם את העולם הבא אני מאבדת. שואלים שאלה, וזה מאוד מעניין. הנושא הזה, כאשר עבדתי, עבדתי, זה נפקמינה ונושא הלכתי מאוד רחב של הנושא הזה. הרבה יסודות הלכתיים לומדים מפה. יש ספר שנקרא שוטה מעריק, אחד מגדולי הפוסקים בסוף תקופת הראשונים. הוא מביא את זה והוא אומר, מכאן הוא לומד יסודות מאוד גדולים בדבר הזה. מה השאלה בעצם? מה השאלה שמיד מתעוררת? קודם כל, מרדכי,
אתה שולח את אסתר לאחשוורוש, בסדר, זה אנחנו מבינים. למה אתה מחייב אותה להיות? למה אתה אומר לה, אם הוא יצא אותך, למה אתה אומר לה שתהיה איתו? לאיזה צורך? שתלך לרצות את אחשוורוש. אם יקרה שהוא יוצא אותה, למה לא לקיים עולם כמנהגו נוהג? שתשלח את השדה, ומרדכי אומר לה מפורש, עכשיו את לא שולחת שדה. אז כתוב, וזה מאוד מעניין, תירוץ הזה כותב שתי פוסקים גדולים דנים בשאלה הזאת, הריב"ש והמערית. הם כותבים, למה הוא אמר לה שעכשיו היא לא שולחת שדה? הוא אומר, עכשיו אנחנו צריכים לרצות את אחשוורוש, שדה לא תרצה אותו. זאת אומרת, את חייבת ללכת עם הנשמה האלוקית שלך לזה, לא לשלוח, לא לשלוח שדה. המעריק קולון, הוא לומד מפה יסוד. הרי, בוא נשאל שאלה, האם אסתר נקראת בגדר של אנוסה, או לא נקראת בגדר של אנוסה? מה אתם אומרים? אנוסה. מה, מרדכי עומד עם אקדח? כן. אומר לה, אם לא תלכי את עובדת... היא עושה את זה לשם שמיים. לא זאת השאלה. לא זאת השאלה. השאלה היא אחרת. האם יש פה גדר שאסתר נקראת אנוסה? למה היא נפקא מינה? אם היא מותרת לבעלה או לא. אמר לה, אם יביא לו, אם לא, תביא לה שיום ממקום אחר. ומה יקרה לה? את עובד, לא רק את עובדי, גם בית אביך תעבדי וגם את בית אביך. בוא נשאל את השאלה, יש אונס יותר גדול מזה? כשהיא הולכת, היא הולכת ברצון או שהיא אנוסה? ברור שהיא אנוסה. היא מפחדת ממרדכי, גם בעלה, גם צדיק האמת. ודאי שהיא מפחדת מהדיבור שלה, ושימו לב גם איזה דיבור קשה אומר לה. מי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות, ואם לא תלכי את ובית אביך תעבדו. מי לא יפחד מזה? בוא נחשוב רגע שמישהו שאנחנו יודעים, שוודאי הוא צדיק האמת, צדיק הדור, בא ואומר לנו כזה דבר. יש כפייה יותר גדולה מזה? זה. אז אסתר, ודאי שהיא הולכת מכוח הכרח. אבל עכשיו בוא נשאל שאלה אחרת. אחשוורוש קרא לה? אחשוורוש לא קרא לה. עד עכשיו, תמיד אחשוורוש קרא לה. אבל עכשיו אחשוורוש לא קרא לה. זאת אומרת, אם אנחנו היינו רואים סרט מהצד, רק דבר אחד אנחנו לא יודעים בסרט הזה, שמרדכי יהיה מלא. מה אנחנו רואים? אסתר באה מרצונה. המעריק דן בשאלה הזאת אם זה נקרא אונס או לא נקרא אונס. הכוונה, שפה הבועל לא אונס. יש לי פה אונס נסיבתי. זה נפקא מינה מאוד מאוד גדולה הדבר הזה, להמון המון שאלות הלכתיות. המעריק אומר, זה לא אונס. לא, זה לא אונס. אישה נאסרת באופן כזה. מאיפה אתה יודע? מה הראיה של המעריק? שאסתר אמרה, כאשר עבדתי, עבדתי. משם מביאים, אבל יש כאלה שמקשים על המעריק ואומרים, וכי למדנו מאסתר הלכה? אולי טעתה בהלכה. יש כאלה פוסקים שאומרים, אסתר טעתה בהלכה הזאת, שמתווכחים עם המעריק בהלכה, ואומרים, כן, זה, אסתר טעתה, ומרדכי יודע שהיא טעתה. רק מה, לא היה לו זמן להתווכח איתה. אז אומר, טוב, אתה חושבת שעבדתי, עבדתי, בסדר, העיקר שתלכי. זה נידון בהלכה הנושא הזה. אבל פה השאלה הגדולה בעצם, כמו שאמרנו, למה מרדכי אומר לאסתר, אם ירצה אותך, אז את תהיה איתו, הפעם. ולא תעשי את העניין של השדה. עכשיו, בוא נתבונן קצת בעומק הדבר, מה זה העניין של השדה? מה בכלל המושג הזה שלך שדה? בפשטות, מה? מרדכי אמר לה עכשיו, אם הוא יוצא אותך, זה עתיד. מאיפה אנחנו יודעים את זה? כן. בגלל שהיא אמרה לו, כאשר עבדתי, עבדתי. משם? המהלך של השדה זה לא לכולנו. מה? המהלך של השדה לכתחיל... לא, זה לכולי עלמא. התירוץ האמיתי זה לכולי עלמא. עכשיו נתבונן קצת בדבר הזה. למעשה, רבנו הארי בספר עץ חיים בשער ממתת, שם הוא מביא את הזוהר, והוא דן בעניין הזה מה זה נקרא שלך שדה. שם אומר רבנו הארי שהעניין של שלך שדה זה לא כפשוטו, אלא כל אדם, הוא אומר, כל אדם בעצם בכללות נבנה משני חלקים. אחד זה נשמה אלוקית, ועל זה אנחנו אומרים בבוקר תודה. אלוהי נשמה שנזאת בי טהורה. אבל בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה את עבודתנו בעולם הזה, שהנשמה באה לעולם היא מתלבשת בנפש בהמית ובגוף. אז אומר שם רבנו הארי, אומר, הנפש הבהמית והגוף מצד עצמו זה שין דלת. לכן אנחנו בעצם מורכבים מנשמה אלוקית ומשין דלת.
וזה כל הבעיות שלנו בעולם הזה. 120 שנה לחיות בכזאת שכנות קשה. את מי הרכיבו לנו עם השמה האלוקית שלנו? כל התור ובואו של האדם בעולם הזה זה ההרכבה הזאת. כי הנשמה האלוקית רוצה רק את הקדוש ברוך הוא. והשין דלת רוצה רק את התאוות של העולם הזה. זה המלחמות שעוברות עלינו בעולם הזה. אז אומר רבנו אריה הקדוש, שהכוונה שאסתר שלחה שדה, היא סילקה את הנשמה האלוקית שלה מהגוף, בשעה שהחשבוש היה קורא לה. ובאמת זה כן הגוף של אסתר, וכן הנפש הבהמית של אסתר. אבל כל הפגם של האדם, האבונות של האדם בעולם הזה, זה כאשר התאבות מושלכות ומגיעות לנשמה האלוקית. אם לא הייתה נשמה אלוקית, אין שום פגם. ושואלים, שאלה, בית לחם יהודה, רב יהודה פתאי ועוד, שואלים, בסדר, אז היא שלחה את הגוף לאסתר, אז הנשמה האלוקית לא הייתה שם. איפה הייתה הנשמה האלוקית בינתיים? לאן היא הלכה? מה אתם אומרים? מה? לגן עדן תחתון. גן עדן תחתון, כתוב שזה בעולם הזה. היא לא צריכה לשלוח, הנשמה כבר יוצאת, היא לא יכולה להיות במקום ש... לא, זה לא פשוט. רבנו אריה מסביר, זה לא פשוט. בכל אופן, נסביר. מצד בריאת הבריאה, הנשמה כרגע נגזר עליה להיות מורכבת עם הנפש הבהמית ועם הגוף. כי למה? זה גזרה שהיא תהיה מורכבת. כי אם אין גזרה, הנשמה בורחת, לא רוצה את העבודה הזאת. באמת הנשמה מצד עצמה לא רוצה את הצרות האלה. זה מה שהיה במתן תורה, שכל הנשמות פרחו. הקדוש ברוך הוא יחזיר את זה. הנשמה לא יכולה להתנתק, רק בקבלה, יש סודות בקבלה, כוונות, ייחודים, פעולות רוחניות בקבלה מעשית שאפשר להפריד. עכשיו, אסור לנו לעשות את זה. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שכן יהיה בתוך העבודה הזאת, כן יהיה בתוך המציאות, עד שהוא גוזר לנשמה להיפרד מהגוף, שזה המיטה. אבל עד אז אסור לאדם לבטל את העבודה. אבל מרדכי ראה שזה הוראת שעה, שחייבים ללמד את אסתר את העבודה הזאת. ואז אסתר באמת אף פעם לא הייתה. באמת דנים בזה. אחת התשובות שאיפה שאסתר הייתה, הלכה לגן עדן תחתון. דרך אגב, יש צדיקים שבחייהם היו בגן עדן תחתון. כתוב במפורש. הזוהר אומר למשל חנוך. חנוך היה נעלם מהעולם. איפה הוא היה? היה הולך לזה, היה לומד תורה בגן עדן תחתון. התלמידי הרשש כותבים שיש תורות שהוא קיבל מגן עדן תחתון. בסודות הנר של חנוכה, זה נקרא סוד השלבת, בסוד השמן, אז הם אומרים שזה תורה שלומדים בגן עדן תחתון, משם הרשש קיבל את זה. אז יש מציאות כזאת, כל שכן, שאם הנשמה יוצאת מהגוף, ודאי שאסתר יכולה ללכת לגן עדן תחתון. אז זה מה שהיה למעשה כל החמש שנים. עכשיו, שמרדכי אמר לאסתר, הפעם, את לא שלחת את השדה, הכוונה, את הולכת אל אחשוורוש עם הנשמה האלוקית שלך. עכשיו אפשר גם להבין את דברי הריב"ש והמערית, שהם אומרים, למה מרדכי ציווה עליה את הציווי הזה? למה הוא ציווה עליה את הציווי הזה? כדי שאם הוא יוצא אותה, אז ממילא הנשמה האלוקית שלה תהיה במציאות הנוראית הזאת, ואז היא תפייס אותו ותרצה אותו. מרדכי יודע שזה ככה מציאות, שאדם מתפייס ומתרצה בזה, אבל צריך שיהיה אור של נשמה אלוקית כדי לעשות את זה. הלכה למעשה היא לא הייתה, היא לא הייתה איתו. זוהר הקדוש אומר, חלילה לחשוב שהקדוש ברוך הוא ייתן לאסתר זה, ליפול למקום כזה. אבל זה רק היה אהבה אמינה, רק היה אהבה אמינה שהיא תלך למקום הזה. כאשר אסתר הלכה לאחשוורוש, אז כתוב, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד נוכח הצער בית המלך הפנימית. וכל המהלך שקרה. חז"ל מדייקים שהתעטרה בה השכינה. זה היה, למעשה היא הלכה, המעשה הזה זה בתת וב בניסן בבוקר. זה יום טוב ראשון של פסח, אז היא הלכה. והתעטרה בה השכינה. מאיפה מדייקים שהתעטרה בה השכינה? שכתוב, ותלבש אסתר מלכות ולא בגדי מלכות. לכן כתוב, המלכות זה השכינה, התעטרה בה השכינה באסתר. כאשר אסתר הלכה לחצר בית המלך הפנימית, לאן היא הלכה בעצם? לאחשוורוש, נכון? בפשטות היא הלכה לאחשוורוש. אבל חז"ל אומרים שמיד הסתלקה ממנה השכינה. איך שנכנסה משם, הסתלקה השכינה. למה? בית הצלמים, זה בית עבודה זרה. חז"ל אומרים שמנהג המלכים הקדמונים, בפרט אלה שהיו קשורים עם תומה גדולה,
הם השתמשו בהמון כוחות של תומה, והחצר הפנימית שלהם זה היה משהו נורא והיום רק להיכנס לשם. אם מצד עבודה זרה, אם מצד כישופים, כל מיני פעולות גם שהם היו משתמשים. יש מדרש על איך היה נראה הכניסה לארמון של פרעו. זה מזעזע לקרוא את זה. פרעו היה תולה בני אדם מתים. היה תולה אותם, תולה איברים של בני אדם, שאדם ייכנס אליו, ייפול עליו, ישתחווה לו כבר רק מהפחד. זה העומק העניין שזקני ישראל, שבאו בפעם השנה עם משה ואהרון, נבהלו. נשמטו, כן. כי הם ראו שם, המדרש אומר, זה דברים מזעזעים. למה? הם עובדים, הרי כל המלאכים האלה, הם עובדים עם כוחות טומאה. זה אותה גברת בשינוי אדרת בכל דור ודור. זה להטיל אימה, זה שטיפה מוחית ורגשית, והם משעבדים, הם משעבדים את האומות תחתיהם. על נבוכדנצר כתוב דברים נוראים מה שהוא היה עושה בדבר הזה. הפסל שהוא עשה נבוכדנצר, הוא רצה, הכוונה שלו הייתה להפיל אימה על עם ישראל, והוא ידע שהוא מקבל כוח רוחני, והוא סבר שאפשר לבטל את מציאות הקדושה בעולם על ידי שעם ישראל יקנה לו. כל זה היה בחשבון של נבוכדנצר, שזה הכל קשור גם לעניין הזה. כשאסתר נכנסה לכל המקום הזה, ואז היא נכנסה למקום התמה הזה, וזה חזל אומרים, השתלקה מן השכינה כי הייתה בבית הצלמים, מה אסתר עשתה? מדרש חזל מה שהיא עשתה. היא צעקה, קיילי קיילי, למה עזבתני? זה המקור של כל הפירוש הזה. רבנו הארי שואל בפרי עץ חיים, בשער פורים, הוא שואל שאלה. למה אסתר צעקה פעמיים קיילי? למה לא צעקה קיילי, למה עזבתני? אומר רבנו הארי הקדוש, השם, זה שם קדוש, א' למד, א' למד זה שם של רחמים וחסדים. ואומר רבנו הרי קדוש, יש רחמים פשוטים ויש רחמים גדולים. רבנו מביא את זה בלכותי מוהר"ן, את היסוד הזה. בלשון הקבלה זה רחמים של תפארת, של זיר אנפין, זה הרחמים הפשוטים, ויש רחמים של אריך אנפין ושל עתיק, זה רחמי הכתר, זה רחמים גדולים. אז אומר רבנו הרי קדוש, אסתר ראתה את עומק צרתה, שהיא נמצאת במקום כל כך נורא, עד שהיא אמרה, הרחמים הפשוטים של התפארת של זיר אנפין לא יעזרו לי פה. אני חייבת חכמי הכתר, רחמים של מהשורש העליון. ואז היא צעקה קלי קלי למה עזבתני, והתגלו הרחמים האלה. עכשיו, אם אנחנו מתבוננים על המלך, אסתר, מה שאלתך ומה בקשתך, את חצי המלכות בתעש. אם אנחנו נשים לב, לא מצוין השם אחשוורוש. רק המלך כתוב שם. חז"ל הרי מלמדים אותנו יסוד גדול מאוד איך ללמוד את המגילה. איפה שכתוב המלך, גם נדרוש את זה על הקדוש ברוך הוא. אין מקרא יוצא מדי פשוטו. מה שכתוב זה גם אחשוורוש. אבל תלמד לימוד יותר פנימי שזה הולך על הקדוש ברוך הוא. אז אם אנחנו מתבוננים, איפה אסתר הייתה בכל המהלך הזה? מה שאמרנו, בית הצלמים. כל פסיעה שם זה יותר תומה להיכנס, להתקרב לאחשוורוש. אז בפשטות, אין מקרא יוצא מדי פשוטו. היא נמצאת עכשיו בבית הבליעה של הסטרחה. זה מצד הפשט שהוא ודאי נכון, כי אין מקרא יוצא מדי פשוט, הוא ודאי נכון. אבל בוא נסתכל עכשיו זה בפנימיות. ואתה עומד אסתר נוכח חצר בית המלך הפנימית. שואלים את השאלה, מה זה חצר הקדוש ברוך הוא הפנימית? מה זה חצר הקדוש ברוך הוא הפנימית? למה אנחנו יכולים להגדיר חצר הקדוש ברוך הוא הפנימית? מה? קודש הקודשים. הפצד הוא כותב, זה קודש הקודשים. והמלך יושב, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא מלכותו, אסתר עכשיו בבחינת איזשהו גילוי נבואי. לא יודע באיזה מדרגה, אבל היא רואה את הקדוש ברוך הוא. ותמצא חן בעיני המלך, ותמצא אסתר חן בעיני הקדוש ברוך הוא. ויושבת לה את שרבית הזהב, זה סוד המתקת כל הדינים, ותיגע בראש, היא מבטיקה את כל הדינים מעם ישראל. זאת אומרת שיש פה שתי דרכים ללמוד את העניין הזה. מצד אחד, הפשט, אין מקרא יוצא מדי פשוטו, היא נמצאת במקום הכי תמה עכשיו בעולם. חצר בית המלך הפנימית של אחשוורוש, המקום התמה הזה. לא רק זה, ומה מרדכי ציווה עליה? אם ירצה אותך, את תהיי איתו. כל זה בפשט של הדברים. בפנימיות של הדברים, איפה היא נמצאת? היא נמצאת בעצם במקום הכי קדוש בעולם. איך זה מסתדר שתי הדברים האלה? איך אנחנו מיישבים את שני המהלכים, את הפשט ואת הדרש? הדרש המקום הכי קדוש בעולם, הפשט זה המקום הכי תמה בעולם. איך זה יכול להיות? אז לכן, זה הרבה ספרים מסבירים את זה,
שיש בחינת גוף ויש בחינת נשמה. נכון, מצד הגוף אסתר במקום הכי תמי בעולם, אבל מצד הנשמה היא נמצאת במקום הכי קדוש בעולם. אז עכשיו מתעורר את השאלה, איך, מכוח מה היא הגיעה למקום הכי קדוש בעולם? הרי למעשה, נכון, אסתר המסכנה, היא מקיימת את מרדכי כפה עליה את המהלך הזה, אבל למה זה נקרא, למה זה נקרא שהיא במקום הכי תמי, איך היא, מה הזכות או מה העבודה שהגיעה למקום הכי קדוש בעולם? אז כתוב בספרים יסוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה. לפעמים משמיים כופים על האדם ירידה רוחנית. אנחנו לא מחפשים את זה, אנחנו לא רוצים את זה. אדרבה, מצד ההשתדלות אנחנו עושים את כל ההשתדלות לא להגיע למקום לא טוב. אבל הרבה דרכים למקום, ויש מצבים שהקדוש ברוך הוא בכל מיני בחינות כופה על האדם בכפייה דתית. אם החילונים מדברים על כפייה דתית, זה הכפייה הדתית האמיתית. כופים על האדם לפעמים לרדת למקום לא טוב. לרדת למקום לא טוב, הרבה דרכים לקדוש ברוך הוא. זה יכול להיות במחשבה, זה יכול להיות בדיבור, זה יכול להיות בזיכרון, פתאום אדם נזכר, ירד לו איזה סרט על המסך של המוח. לפעמים זה במעשה, כל מיני בחינות יש בזה, הרבה אלוהים. ואז מתעורר הרע, החלק הרע מתעורר כנגד האדם. אנחנו בלי אדם, אנחנו פה עם נפש בהמית ועם גוף, נכון? נשמה אלוקית, כמו שאמרנו. האדם פה. ואז הרע מתעורר כנגד האדם. מה קורה אם אדם יש לו באמת יראת שמיים, והוא עובר את המהלך הזה, מה קורה לאדם במצב הזה? הוא מרגיש מצוקה. אדם יש לו צער מאוד גדול. למה אני צריך לעבור עכשיו את המצב הזה, את המקום הזה ואת המציאות הזאת? אני לא רוצה את זה, עשיתי את הכל כדי לא להגיע לזה. האדם מרגיש כביכול, יש איזה משהו שקופה עליו את כל המהלך הזה. מה אסתר מגלה לנו? מגלה לנו נקודה מאוד עמוקה. אתה הגעת למקום הזה? אל תתחיל לחשוב למה הגעתי ואיך הגעתי, וזה לא משנה. אתה לא רוצה את זה? תצעק לקדוש ברוך הוא, קלי, קלי, למה זפתני? תגיד לקדוש ברוך הוא, תציל אותי, אני חלק אלוקא ממעל, אני בן מלך, אני לא רוצה להיות עכשיו במקומות האלה. כתוב בספרים דבר נורא, שברגע שאדם מעבירים אותו את הניסיון הזה, ומורידים אותו לאן שמורידים אותו, וכל אחד זה בחינה אחרת. זה, אין מה לשאול באיזה, שאף אחד לא ישוב, אני יותר צדיק מהשני. פשוט לא העבירו לך את מה שמעבירים את השני. היסוד הוא, מה שמעבירים את האדם, שיצעק לקדוש ברוך הוא, קלי, קלי, למה עזבתני? מה זה הצעקה הזאת? אני בן מלך, אני לא בן שפחה. זה לא המקום שלי. לא נבראתי בשביל להיות במקומות כאלה. אני, אם אני בן מלך, המקום האמיתי שלי זה הרמון של המלוכה האמיתי. מה זה? תורה, תפילה, רוחניות, עבודת השם, קדושה ותארה. למה אני צריך להגיע למקום הזה? הצעקה הזאת של הנשמה היהודית, של האדם היהודי, היא ממתיקה את כל הגזרות ואת כל הדינים מעל עם ישראל, בכלל ובפרט, במקום העליון ביותר, הגבוה ביותר. מה הכוונה? הרי אמרנו שאסתר בא לתקן את מבחינת האהבה. מידת האהבה. אין תיקון גדול יותר למידת האהבה מאשר התיקון הזה. שמורידים את האדם, כופים על האדם מהלך כזה, וזה כואב לו והוא צועק משם. קלי, קל, למה עזבתני? זה תיקון יותר מכל העבודות שאדם יכול לעשות במידת האהבה. מדוע? באמת צריך להבין את השאלה. באמת למה זה יותר גדול מהכל? הרי אם יש, לפעמים מאיר לנו אהבה, ברוך השם, אנחנו מתפללים, לומדים, בדבקות עם הקדוש ברוך הוא. זה גם תיקון למידת אהבה. למה זה תיקון יותר גדול למידת אהבה? למה זה נקרא תיקון יותר גדול? למה זה פועל במקום יותר גבוה ורוחני? דווקא מתוך ההסתרה והצעקה של המקום הזה, למה זה פועל במקום יותר גבוה? לכאורה, ימים שהולך לנו טוב ומאיר לנו ואנחנו קמנו בנץ, קמנו לפני עלות השחר, טבלנו במיקה, עשינו התבודדות, באנו לשחרית, תלית, תפילין, רבנו תם, היינו, מה זה? ביני ובין רבי שמעון 5%. עוד יומיים כאלה, אני ורבי שמעון מתקנים, צדיק דלילה, צדיק דלתתא. אני מתקן את התיקון של רבי שמעון, מה? זה, אני מרגיש את זה, חווה את זה. דבקות כזאת, כזה נעימות, כזה אור. או כתוב בספרים, וזה של אסתר זה תיקון יותר גדול. לא שזה לא תיקון, זה גם תיקון. אבל זה תיקון יותר גדול. פועלים פעולה יותר גדולה. למדוע? גם זה נקודה מאוד עמוקה. בימים שאנחנו היינו 80, 90, 95% רבי שמעון בר יוחאי, זה נפלא. זה נפלא, ברוך השם שזכינו לזה ושנזכה לזה תמיד. אבל צריך לדעת, מה שאנחנו זוכים להיות 80% רבי שמעון, כי הקדוש ברוך הוא עוזר לנו להיות 80% רבי שמעון.
פה אנחנו עובדים אותו עם הרבה סיוע שלו. כל ההערה שאדם מקבל זה בא מכוח שהקדוש ברוך הוא עכשיו סייע לנו להיות במקום הזה. כשאסתר צריכה להיכנס לארמון של אחשוורוש, חצר בית המלך הפנימית, מה קרה בעצם? השכינה הסתלקה ממנה. מה זה השכינה? כל האור הרוחני, כל הסייעתא דשמיא הסתלק מאסתר. ברגע שאדם צועק מתוך המקום הזה, למה זה פועל הרבה יותר מהזמנים שאנחנו 80% רבי שמעון בר יוחאי? למה זה פועל הרבה יותר? כי פה אין לנו סיוע. פה זה בא יותר מעצם הנשמה של האדם עצמו, כי אין לו סיוע כרגע. לא מסיעים לו. אין אור רוחני שמסיע לו לקום בנץ ולהתפלל כמו אחד הצדיקים של הדור. זאת אומרת, זה עבודה בלי סיוע. כל עבודה שבאה בלי סיוע, מעלתה וערכה הרבה הרבה יותר גבוה, הרבה יותר גבוה מהעבודה שבאה עם סיוע. לכן, תיקון מידת האהבה, אין תיקון יותר גדול שאדם צועק במצב הזה, קלי קלי למה עזבתני, דווקא בנקודת האהבה. כי אתה מגלה לקדוש ברוך הוא שאתה רוצה אותו ואתה אוהב אותו בלי שום סיוע, בבית הצלמים של אחשוורוש. זה עומק העניין, למה אסתר זכתה לתקן את הכל. ושת לה המלך את שרביט הזהב, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, בעל התניא ועוד מביאים, ששרביט הזהב זה סוד, זה נקרא גבורות העתיק. למה? זהב זה סוד הגבורות, והמלך תפס את השרביט ביד אחד, והושיט לה את הראש השני. התפיסה הזאת, של מי זה השרביט הזאת? של המלך. והמלך, בשת להמלך את שרביט הזהב. יש כזה דבר שנקרא שרביט הזהב של הקדוש ברוך הוא. כתוב בספרי המקובלים שזה הערה שיורדת ממקום רוחני שנקרא גבורות דעתיק, וכל נגיעה, כל הצדיקים רצו תמיד להמתיק את כל הגזרות בגבורות דעתיק. יש בזה כמובן הרבה הרבה לדבר והרבה תורה בדבר הזה, אבל הגבורות דעתיק זה ממתיק את כל הגזרות מעל עם ישראל. לכן ותיגע אסתר בראש השרביט, ברגע שיהודי צועק את הצעקה הזאת, יש בחינה שהוא נוגע בראש השרביט. מיד מבטל את כל הגזרות מעל עם ישראל. וזה נזכור. מרדכי עשה את העבודה שלו, זה היה אחר הצהריים בתת וב בניסן. מתי זה היה? בבוקר של תת וב בניסן. כי אז שהיא באה אליו, זה היה בתת וב בניסן. לכן באותו יום, מרדכי ואסתר המתיקו את הכל מעל עם ישראל. המקום הזה, זה כתוב, שרבנו ארי כותב, שכל הצדיקים רצו להגיע בשלמות למקום הזה ולתקן את הכל. ולא יכלו בשלמות לעשות את זה, כי השלמות של זה, זה הגאולה. זה משיח, רבנו ארי כותב, שדוד המלך ידע את הסוד הזה, ורצה להמתיק את המקום הזה, אבל הגיע עד מקום מסוים, ולא יכל יותר. וזה זה, זה הסוד, מה שכתוב בגמרא, שדוד המלך היה היה יורך חץ והיה יורך 800 איש. ועל זה היה מצטער למה יורך 800 ולא 1,000. אז מסביר, אמנו הרי כותב. כן, 1,000 לך שלמה. מה? אמנו הרי בכמה מקומות הוא מסביר את זה, שהשם הקדוש של גבורות דעתיק זה 1,000. הגימטריה שלו זה 1,000. והמדרגה מתחת לשלמות זה 800. ועל זה היה מצטער דוד שהוא הגיע רק למדרגה אחת מתחת לאלף. אבל באמת משמיים עוד לא הגיע הזמן, לכן הוא לא יכל להגיע לזה. שמה, צריך להעריר בזה, אני אגיד את זה בקיצור, שלהגיע לאלף זה צריך להסכים לקבל את כל הביזיונות הכי גדולים בעולם. אם יש ביזיון אחד בעולם שאדם לא מוכן לקבל או לא יכול לקבל, אז הוא לא יכול להגיע לאלף. מה זה הביזיונות הכי גדולים? מה? בוא נלמד ממנו. אני קצת מסכים איתך. לא קצת. לא, אבל זה מאוד מעניין, זה פלא, שיש איזה כמה פירושים על הדבר הזה. ערבי נחל, שהיה אדם גדול מאוד, ערבי נחל גם, הוא היה פוסק גדול, זה לבושי שרד על השולחן ערוך. שלמה אייפשיץ, זה היה השם שלו, הם מתלמידי המגיד ממזריץ'. הוא אומר דבר נורא מאוד, זה בפירוש שלו פרשת ויתחנן, אומר שדוד המלך לא יכל לקבל על עצמו ביזיון שהוא ייכשל באשת איש וכולם יגידו שהוא נכשל באשת איש. לכן הוא לא יכל להיות משיח.
זה חידוש נורא מאוד מה שהרב נחל כותב, וזה צריך איזה... מה? לא אמרו עליו? הוא המסענן הזה אומר שאמרו לו, מה הוא שרבי שנכשל בישתיש? הוא ענה להם. כן, אבל הייתה לו תשובה. על זה שהוא ענה תשובה. לא, היה לו תשובה אמיתית, היא לא הייתה ישתיש. על פי דברי הזוהר, בגמרא בגיטין יש מחלוקת עם... אני רוצה למלחמת בית דוד, ואתה מגט? גט למפרע או גט ממש? אז לפי הזוהר, הם היו נותנים גט ממש. עכשיו, כל זה, זה היה, עזר לדוד, היא לא הייתה אשת איש. כי אם היא הייתה אשת איש, היא הייתה אסורה, משיח נולד ממנה. נכון? בת שבע נולד המשיח. אז זה לא יכול להיות שזה, שהיא הייתה אשת איש. אז הרבי נחל אומר, שהקדוש ברוך הוא בא לי בטענה לדוד. לא, לא רציתי שאתה תעשה תרגילים שלא תהיה שזה יישאר. זה קשה להבין את זה, לא ניכנס לזה יותר מדי להתבוננות. העמוקה בדבר הזה... דוד לא הגיע לאלף הזה? לא, הוא לא הגיע. ודוד עם כל גודל מעלתו שאנחנו לא יכולים להבין, אז הוא אומר, זה היה הסוד שהוא ירה בעיריית חטא 800, הוא הגיע עד מדרגת 800. לפי האמת העמוקה, משמיים לא נתנו לו להגיע ל-800. כי הקדוש ברוך הוא לא רצה שתהיה גאולה בימיו. כי בוודאי שדוד כן ראוי היה לעשות את העבודה הזאת. רק עוד לא הגיע הזמן. אבל זה מאוד מעניין שרואים, כשלומדים את העניין הזה קצת לעומק, רואים שהכל הולך על הנקודה של הביזיונות. זאת אומרת, דוד היה צריך להסכים לקבל את כל הביזיונות הכי נוראים שבעולם, ולקבל את זה באהבה, ואז זה סוד העניין של משיח. זה ממש רואים את זה מתוך הסוגיה הזאת. נחזור לעניין של אסתר, הנקודה שהעומק התיקון שאסתר עשתה, זה היה שהיא ביטאה וגילתה את צער הנשמה היהודית בשעה שהיא צריכה ללכת לקליפות. וזה בעצם ממתיק את הכל בכלל ובפרט מעל עם ישראל שיהודים מצטער מזה. אחד המפרשים, רבי צדוק כותב שמרדכי ראה שיש כזה גזרה על עם ישראל, רוחנית הכוונה, הוא ראה למעלה, אליהו הנביא גילה לו, והוא השיג את ההשגה שאי אפשר להמתיק את הגזרות מעל עם ישראל בגלל גודל הקטרוג, רק על ידי עבירות לשמה. ולכן הוא שלח את אסתר, הוא עשה עבירה והוא שלח את אסתר לעשות עבירה. איזה עבירה הוא עשה? ויעבור מרדכי. איזה עבירה הוא עשה? ביטל את ליל הסדר, באותה שנה, 18,500 איש. לא עשו את ליל הסדר בשושן, ביטל להם את זה, זו העבירה שהוא עשה, אז הוא ביטל מצוות עשה, ואת אסתר הוא שלח ללא תעשה. זה אסור להיות עם גוי והוא שלח אותה לכל זה. למה? כי ברגע שעם ישראל נכנס למקום של הסתרה, של חושר, של טומאה, ומגלה את הכאב שלו, ויהודי מגלה את הכאב שלו, זה ממתיק את הכל עד השורש העליון. וזה המהלך של אסתר. עכשיו, אם נתבונן בכל המציאות של אסתר, איך זה עולה? 5 שנים היא שלחה את השדה. אמרנו, זה היא בעצמה השדה. אסתר בעצמה זה השדה. זאת אומרת, הגוף שלה. הגוף של אסתר. לאחר מכן, בפעם האחרונה, מרדכי מחדש חידוש, תלכי עם הנשמה. כמו שאמרנו, בשם הזוהר, החשבוש לא היה איתה עם אסתר. אבל עצם המהלך, עצם השליחות, אז היא חוותה חוויה סביב כל הנקודה הזאת. רבי נתן כותב, אסתר זה שורש של הנשמות של הדור שלנו. אם נתבונן, נראה פה נקודה מאוד עמוקה. אנחנו יודעים, רוב הדור זה בעלי תשובה. עכשיו, כשכל בעל תשובה על התקופה שהוא היה... נולד איפה שנולד, גדל איך שגדל, ובוודאי שאדם, אם אדם חזר בתשובה, זה מגלה למפרע שהיה תינוק שנשבע. הפוסקים רוצים להגיד על כל הדור, זה שאלה נידון בפוסקים, אם יש גדר של תינוק שנשבע. הרוב מסכימים שוודאי שאחוזים גבוהים מאוד של תינוק שנשבע ודאי יש. אבל אם נסתכל בפנימיות של הדבר, אדם נולד חילוני. עלה נמשך ליבו אחרי התאוות, איך לא? זה התינוק שנשבע, ודאי שכן. אבל תשימו לב מה בעצם אסתר מגלה פה. שבאמת, הרי האדם לא ידע מהקדוש ברוך הוא. הוא לא ידע שהתורה האמת וכן הלאה. וזה לא משנה גם אם אדם שמע, גם אם היה מסורתי. וזה הפוסקים כותבים.
כשאנחנו משווים את זה לכוחות התאומה והתאוות והפיתויים, גם אם אדם ידע משהו, זה בטל ומבוטל נוכח כוחות היצר הרע. עכשיו, מה זה בעצם המשמעות שאדם הלך אחרי תאוות וכן הלאה, בשעה שהיה חילוני? מה המשמעות של הדבר? הוא לא ידע מה הקדוש ברוך, הוא לא ידע מה התורה. מה זה אומר? לא היה לו נשמה אלוקית. זה בדיוק אותו מצב של אסתר 5 שנים, זה היה בעצם מי היה שם במקום הזה? הגוף והנפש הבהמית. ברגע, כל עוד האדם לא קיבל את התחלת התנוצצות התשובה, אין לו נשמה אלוקית. כמובן שניצוצות חייב להיות, אבל הכוונה, בעיקר, לא היה לו בכלל נשמה אלוקית, הוא לא ידע כלום. לא היה לו בכלל ניסיון או כן לעשות עבירה או לא לעשות עבירה. זה המציאות, זה מה שצריך. זה, מי אומר את זה, כלומר, מי חי ככה? הנפש הבהמית והגוף. לכן לא היה לו נשמה אלוקית. זה התקופה הראשונה אצל אסתר. אבל לאחר מכן, האדם חוזר בתשובה. בדרך כלל, אנחנו רואים, ברוך השם, רוב הדור שהוא חוזר בתשובה, לא משנה באיזה בחינה, ברמה כזאת או רמה כזאת, מתקרב לצדיק, מתקרב לצדיק האמת. מה מרדכי עושה? מה הצדיק האמת עושה? אחרי שאדם עושה, אז אדם עושה, נמצא בתוך מהלך של תשובה, יש שלבים שאנחנו רואים משמיים מחזירים את האדם, לאן מחזירים אותו? לך לאחד שבראש. אבל עכשיו אתה הולך עם הנשמה האלוקית. זה מציאות חדשה לגמרי. ואז, אדם שמתקרב ומרגיש כבר, חי כבר את האמת, מרגיש את השמחה, את החיות, את האור של השם, מי רוצה לחזור לאחשוורוש? אבל אנחנו רואים, יש כפייה. לפעמים זה נכפה לאדם, בכל מיני בחינות, לרדת למקום הזה. ואז, אנחנו רואים מאסתר, מה התיקון פה? שאנחנו צריכים כל הזמן לגלות. הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רוצים את המקומות האלה. זה לא המקום שלנו. לפני שידעתי, לא ידעתי להגיד לך את זה. עכשיו שאני כבר יודע את האמת, אני זכיתי קצת שיפתח לי משהו הלב בתפילה, בתורה, בקיום מצוות. אני רואה, זה הגן עדן וזה הגיהנום. האדם, משמיים שולחים את הבן אדם במכוון. וזה הכל זה הנהגה של הצדיק. שולחים את האדם כי יודעים שיהיה תיקון מאוד מאוד גדול בעצם הירידה והמציאות הזאת של האדם. לכן אסתר זה השורש שלנו שמגלה את כל זה, ומזה זה חיזוק מאוד גדול שעצם הצעקה, עצם המחאה, עצם הרצון, זה מה שמבטל את הגזרות מעל עם ישראל. לכן רבי צדק כותב שמרדכי אמר לה, אם לא תלכי את ובית אביך תאבדו, ורווח והצלה יעמוד לישראל ממה? ממקום אחר. אומר בכל מקום אחר זה האלוהים אחרים, זה סיטרא אחרא. אומר לה, תדעי לך אסתר, את אומרת איך אני כאשר עבדתי ואיך אבוא לזה, איך אבוא לאחשוורוש, זה אני הולכת לטומאה. אמר לה, הוא גילה לסוד, אמר לה, תדעי לך, בלי ירידה לטומאה, אנחנו לא נוכל לתקן את כל הדבר הזה. זה חידוש של רב צדוק שאומר, כל אחר זה סיטרא אחרא. אומר, כל הטענות שלך, למה אני צריכה לרדת לזה? זה חייב להיות בדרך הזאת. אז לכן היא אמרה לו, אסתר הייתה בעלת רוח הקודש, היא יודעת את היסודות. אז אמרה לו, אני יודעת את זה, אבל זה עבודה שלי? של מי זה העבודה הזאת? זה הדור של משיח בן דוד, של הגאולה, של עקבת את המשיחה. איך אבוא אל המלך אשר לא כדת? כדת, 424, גימטריה, משיח בן דוד. אז זה מה שהיא טענה כלבה. איך אבוא אל המלך אשר לא כדת? אני לא כדת, אני לא שייך לדור הזה. אני לא מהדור של עקבת את המשיחה, שצריך לעבור את כל הבחינה הזאת. אז אמר לה, תשמעי, עכשיו אין לי זמן להסביר לך שאת השורש של כל הדור הזה. אין לי זמן עכשיו, יש גזרה עליו ישראל, אני לא יכול להסביר לך עכשיו סודות בקבלה, בשורשי הלשמות. אסתר, את השורש של כל האסתר, ביום ההוא אסתר פנאי מהם. לכן אסתר הייתה צריכה לעבור את זה. יש מדרש, מי שרוצה לראות את זה בספר חזון עובדיה, של הרב עובדיה על מגילת אסתר, הוא מביא את המדרש הזה, שבאותו לילה שביטלו את ליל הסדר, לכאורה, זה לא אונס, זה החלטה של חכמים. אתם חכמים החלטתם. מי אמר לכם שזה מותר? הבני שכר אומר שלמרדכי היה ספק אם היה מותר לו לבטל את ליל הסדר. הוא לא היה בטוח. זה היה לו ספק. אז כתוב שהרב עובדיה מביא מדרש, כתוב בזוהר הקדוש פרשת בו,
כשכל אל סדר, הקדוש ברוך הוא מזמין את כל המלאכים בשמיים ואומר להם, בואו איתי לשמוע את ליל הסדר של בניי, שמשבחים אותי ומודים לי על כל הישועות. זה לילה שעושה שמחה עצומה בשמיים, ליל הסדר. באותו שנה שהם ביטלו, הקדוש ברוך הוא, המלאכים כולם מתכוננים ללכת לליל הסדר, לשמוע. פה בליל אנחנו אוכלים מצה, אומרים זה, דיינו וכן הלאה, והיא שעמדה, אבל בשמיים כל העולמות מאירים מהליל הסדר שלנו. המלאכים חיכו לליל הסדר הזה, גם מביא שם המדרש. ואיתו הם שומעים צעקות, בחיות, יושבים על הארץ, תינוקות של בית רבן. אין המלאכים צעקו חוצה. והמלאכים שם הזדעזעו. אז הקדוש ברוך הוא שואל, כך אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא שואל את המלאכים, מה זה כל הקולות שאני שומע מלמטה? שמה זה גדעים ועיזים שמקריבים, ששוחטים לליל הסדר? אמרו לו המלאכים, לא, בניך בוכים. הוא שואל אותם, למה הם בוכים? מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע? זה סדר הנהגה, סדר הנהגה. אז הקדוש ברוך הוא, למה הם בוכים? אמרו לו, נגזרה גזרה, איזה גזרה? להשמיד, להרוג ולאבד על ידי אמן. אמר, מה אמן ביטל את ליל הסדר? בגלל אמן ביטל את ליל הסדר? אומר, פה אני עכשיו, אני לא אשלח לו על זה שהוא ביטל את ליל הסדר. זה מרדכי, זה התחבולות של הצדיקים שיודעים איך כביכול להתחכם עם הקדוש ברוך הוא. זה לעורר את הרחמים. אז זה היה התעוררות הרחמים מצד העבודה של מרדכי. אבל בעיקר התעוררות הרחמים זה, יש נשמה יהודית שנופלת לתוך הטומאה והיא צועקת לקדוש ברוך הוא, על מה ולמה כל זה. זה ממתיק את הכל.